חוזר, חיל עולמים, דהיין נאון בית הכנסת לקומוידת, זה עבר תהיה נאון כהן, כקסו כונון המוכר דמורסיאדה. תנסיור ניחו ברון, ותאיץ איחו ברון ועשתה גרנדה, ולעצה ברכת כהנים. דידה צבר, הנומברה זה עשה פרסונה אס חלל. וחלל, אונם און כהן, בקסה קונברסיאדה, אליכו אס חלל. חל אס פרויזידו, זה אסר ברכת כהנים. לברכה, לברכה לבטלה. אל קונסידרה כמו ישראל נורמל. נו אס כהן. את ישראל כמו תוז ישראלים. נו אס כהן. את זה תצבר. את זה נסיעו איכה, לאיכה אס חללה. חללה נופוידה קצר קון כהן. ושית הסבר, איזה עץ חללה. ונופוידה קצר קון כהן. היו נה פרסונה, כן, מחי קודם, תהיה לי דוס יחס, ואונו זה לא דוס, קריאה קצר קון כהן, יהיה לב לא קון, ואיגו זה דיכו נו. זו איכה נופוידה קצר קון כהן. אבל לא קון, איזה, ירגלנו לעשונתו, וברוך השם לקונטרו, הוא נישאר במדעי הטוב. מונה פרסונה בגונטו, שחיתו נשכן ערוך, אלא אלה נעונה פייסה, ואלה צעדנו דלקטה. ועוד את זה דיכו, כן דר זימון, כן דר זימון, ארון ויזיטנטה, פורקס קריטו, אורח מזמן, בעל הבית בוצע, ואורח מזמן. נשית הסבך, דנס פאפוקה. וכעד ארון עוד איס אלה בקעת המזון תאו סולו, נוי מוטיב עוד אורח מזמן, פה כאורח מזמן אלה פעל הברכה, והברכה זה לאורח. אנטס, אלה אלה דיס אל הברכה, אלה דיס אל בקעת האורח, כי פעל הבית דיס אל הזימון, לא דיס אל אורח, לא דיס אל בקעת האורח. לא ריצה נועצי. תינוי את הצידית לקפחיים, כי תמיין אמר, נעמלי בו נוי בו זה משנה בורה נועבה. תמיין זיכו אלו נועי, נועי קציס תאורית ההסתכה, ופה אלה בעל הבית תקרה אלה זמן, או אינביטר כמו קרה, גורקר, פרסונה ונועה פרובלמה. נותינו לגסיון זה דר הורח פרסר זימון. פה זה אל עשר הזימון בעל הבית. תרסר הפגונת האס, היום נפסה נקד שם, אלא און אוז'ו. כמו זה אספניו לאוז'ו? זה אסרה, זה מה זה טרנטה עד עוד סנטימטר? פה טרנטה עד עוד סנטימטר. אי פונדו זה מה זה עוד 80 סנטימטר ולא את טפדו טפדו לא סקוט שטלוס פה אלה פסר סברי פה כטפדו ויין טפדו כאן אונה רכה זה פה את דורך טפדו טפדו אבל פה אלה סקר פה אלה רגרסר כקונסידרה אלוגר זה הריבה זה אס לפוסו אס רשות היחיד רשות האביב או קרמלי נו, את פגודה דפיטי. או מקום פתור. אתה נסיד לסבר, איזה לוגר, כסי הרשות היחיד, סיימפר אסת סיאלו, נגיד הכי, הריבה, את רשות היחיד, אסת סול. לא יורד את רשות היחיד. פורקי אסת סיאלו את רשות היחיד. ונסה קאסו, פורקי קונסת הפדו, נוברד אסת אסונטו אס מחיצות לא ניכרות. כמו זה לספניול? לוס פרדס, לא פועד לברלו, כי עשה כל זה טפלו, כוסה את הריבה, נובר פרדס. נובר פרדס, נו אס רשות היחיד, כאס. סי אס, כמו דוד זיכו פוסו, אס רשות הרבים. זה גואל, איונה קאסה. סולל הקאסה איונה, אונה, נו, לא, לא, נה, אונה מדרה, זה נובר לוס. פרדס זה לקאסה דאבחו, כקונסידרה ריבה עד איזה קאסה? קרמלית. פרוקרס מחיצות, לוס פרדס זה לקאסה, לא פועד את הסיגוויר, זה סתם, פרוקר את המס, מס, זה לא ספיקה לעשות. הקיס זה לקאסה. הקיס זה אונה, מה זה רעשי. הוא צאת פה דבר, לוס פרדס זה לקאסה, לא, פרוקר את המס, אנטו. איזה כקונסידרה ריבה? קרמלית, קרמלית הריבה, בפוצר קונסידרה רשות הרבים.